אם אין תאריך על המצלמה, אז רק שתדעו שהיום הרביעי לדצמבר והשמיים מאוד מאוד אפורים, בקור פה ימים. דמר למשל, עם סוואטשרט, דברים עם ילדים פה עם מילים וקור ימים, ונטה התעקש באופן מחריד שהוא רוצה לנפיה לגלוש. ניסינו הכל כדי למנוע ועדו, לא עזר לנו. והנה, הוא עושה את זה, בוא נראה כמה זמן יעזור לנו. עד שהם יגיעו, עדיף, אתה יודע, יש לך... מה אתה שינות איתו? לא, אני עכשיו מצלמת, שנייה. מצלם עוד שתי דקות ואז אנחנו נשב.